סנסי פורנופון, איך מחר בנים? סנסי הוא מדיק, הוא מתקשר לטונין אלץ' והם לא זמינים. והם לא זמינים, אז הוא מתקשר לטמי גדול, שמורידה חולצה קופצת כמו אלק בשביל לעזור לאופק, לחבן ולתת לו את האפשרות, לגשת לבגרות בספרות, שלבים לאיך לכוון. שלב ראשון להוריד את המכנסיים, אם אין מכנסיים ללבוש אותם, ואז להוריד אותם לאופק, נתקעים המכנסיים. ותום לייקו אין דמיה חליפה עם כיפה דרכן לפעול לפעל, מורידה לו את המכנסיים, אחרי זה היא ותמי צופות בפתאום חזק. שלב שני, הכי קל, חנות לאישור, הובל אופק אומר שהוא אתאיסט, אז הוא הולך לנפוליאון עם בגט נוטל, ואומר לו שיש לו בעיה בתחת, ושהוא צריך לעזור לו לתקן. נפוליאון מביא לו דגל צרפת בתחת, מה שמושך ערבים חרמנים שעוזרים לו להגיע לארצות הברית, שם הוא מצביע דונלד טראמפ והוא מודה בתור מנקה בובות מין של הדולף ויתעלל, שלם זרבי אחרי העבודה הקשה, אופק מרגיש שהתרחת שלום, הולך להתפוצץ אחרי שווה השנים שלו חרבן, הוא רוצה להגיע לגן עדן כמו דמות אנימה ראשית בצוהר וזוחלת באותו זמן, הוא מתקשר למשרד התחבורה שמביאים לו את מי כדורי שעשה לו שיעור, מסכם מספק לשלשל כמו אירופאי על ההתחלה, מוגוי אופק עונה שהוא רוצה לדעת איך לחרבן. שלב חמישית מהמהירי ומהחליפה, משתגרות לכיתה של מגדר, ואז יש 3 סנסי בחדר שסוגרים את 5 האצבעות, אומרות לאופק את המילים הכי חשובות בחיי ונאום של היטלר. אופק בוכה מרוב אושר ומחרבן, והחרבון שלו תוקף את צרפת.